5:04 ליום יום ראשון. טוב, בסדר, אני יודע, שמעתי. לא כל מה שהתקדם הוא בהכרח פחות טוב, או אפילו גרוע יותר חלילה. אני מבין, קדמה צריך לכבד. אני עוד זוכר אותם מתווכחים על זה בדיסקוסים האינסופיים, באספות חברים, אם בכלל צריך להתקדם. הבנות היו אומרות בלהט. מה זאת אומרת? בטח שצריך להתקדם. צריך הרבה יותר לימוד תורה. אני לא דתייה, אבל אני מקווה שאני בן אדם, ושאני יהודייה גם. וזה בעיות ועניינים שקושרים אותי עם אנשים בקשת. וכם בני אדם טובים מאוד, וכם יהודים טובים מאוד לדעתי, וישראלים גם, ואנחנו מסתדרים טוב מאוד. מהבנים המסכנים. הם תמיד היו בשוק מהבנות הרוחניות האלה. הם היו צועקים באספות, אבל באהבה גדולה. מאיפה הקרצנו כל כך הרבה בחורות, תגידו? ועוד איזה? הן קובעות פה את סדר היום הציבורי. מתפללים, לומדים, שרים, רוקדים. ופרנסה מה יהיה עליה? מצוות יישוב הארץ, מה? לא חשוב. חוסר שחיקה, עוצמה, הרבה ענווה. לפני 3 שנים שהגענו לקשת, עבדתי ערב אחד בלול. אז אמרו לי, תגיע ב1 בלילה ללול ותצטרף לצעירים שעובדים. הייתי בטוח שאני הכי מבוגר שם, וראיתי שם מספר דמויות מרכזיות. הייתי בטוח שהם בלילה ישנים והם כבר פזמניקים. אבל ראיתי אותם עובדים ככה טוב, עם הרבה מרץ. הדשא שהוא בעיניי מאוד ירוק, המדשאות הציבוריות, ולדעתי הן הכי ירוקות, הן הכי יפות. וכמה שאומרים שבקשת הנוי הוא לא מטופח, אני תמיד, כשאני מגיעה לשער של קשת, אני מרגישה שהיישוב שלנו הוא היישוב הכי יפה. אני תמיד אמרתי, כשבאתי לקשת, באתי לבית כנסת, אמרתי שפה יש תורה עם עבודה. כלומר, זה תורה בפועל. פה אנשים עובדים וחיים את התורה. חזרנו בתשובה לפני איזה 5-6 שנים,
אז אמרו לנו, אתם מתאים לקשת, תלכו לקשת. אז באנו לבקר פה, כאילו, יצרנו את הקשר, באנו איזה אחר צהריים אחד. ראינו בשבת, ראינו כולם זקנים, כל אנשים ככה חצאיות, כיסאי ראש, אמרנו יותר מדי על ההתחלה, מוגזם. חזרנו, אחרי 2-3 באנו, אמרנו, זה באמת מה שמתאים לנו. עכשיו שאנחנו יודעים מה אנחנו רוצים ומה הכיוון, אז מתאים לנו. שלשום עמדתי על התל, פשוט לבד, התפעמתי, בארץ הקודש, לבד. פה אתה רואה, אני עושה שביל. פשוט שביל שיהיה יפה. כשהגענו לרמת הגולן, אמרתי לבעלי, התחנה האחרונה שלנו זה פה, מפה זה לחושניה. קשת שיהיה בעיקר הרבה עגלים, שיגדילו את הבקר ויפסיקו להשקיע במטע הדפוק הזה. טוק. סתם, בעיקר מזל טוב לקשת, וזהו, אין לי מה להגיד יותר. שיהיה הרבה פרי. הרבה שנים טובות לקשת, שתזכה לשבת פה עוד הרבה שנים בגולן, צריך מצלחים. ובאמת שהחקלאות תפרח ותצליח ותשגשג. ושחבר'ה יחזרו לעבוד פה, חבר'ה אחרי צבא ולפני צבא, יבואו לעבוד פה. תראה מה שנהיה פה, אני לא מאמין. מה זה? מה זה פה? בטח יום הולדת לקשת. תאמין לי, אלה מגיל שבועיים התחילו לחגוג יום הולדת לקשת. מנוסטלגיה אפשר היה לבנות פה מזמן ענף משגשג. אבל אלה, מה להם ולכלכלה? לא עמדו בתור כשחילקו חוש מסחרי, מה לעשות? בואנה, תראה את זה שם, נו, איך קוראים לו? תראה איזה כבוד עשו לו. מה זה הזקן הלבנוני הזה? וואלק היה ילד, תאמין לי. הוא בא עם הרחפנים האלה, החבורה שהגיעה בליל כ"ח אייר. בטח שעשו יום הולדת, מה לא יעשו? קשת הייתה אז בת שבוע. נו, אלה שבאו בטרנזיט הלבן של מגשימים. בחיי, שפשפתי את העיניים. אפילו אצל הסורים לא ראיתי רכב עמוס ככה. התחילו להישפך מבפנים, גיטרה, תרמילים, ספרייה ניידת, זוג צעיר, 14 חבר'ה, בלי עין רעה. ותכף על המקום עשו גימטריה. היד החזקה. למה אלה, בלי גימטריה, לא ידעו לבקש כוס מים. ובשביל לחם כבר בכלל היה צריך וורט אמיתי. על מסיבת יום העצמאות אמר, מסיבת קבלת עוד מלכות שמיים עלינו בזמן הזה. ויום העצמאות... וואלה, לא הייתי מאמין. זה בקושי היה פותח את הפה, כבר סוגר אותו. והכל כזה בשקט, ענה וצנוע. והבנות היו מנסות להספיק לשמוע כל מילה. הג'ינג'ית, איך קראו לה? רוחלה. הייתה עושה שקט. נאה דורש. בכלל שמעתי שהוא נהיה גזבר אחר כך. או מזכיר פנים. לא, מרכז משק. נו, מה פתאום? נוטע. אני יודע. אולי כל התשובות נכונות. זה כבר לא בזמני. מקהלת גברים עשו לי פה הצדיקים. אני זוכר זמריה ב5 קולות. כל המקונטרה היה בא לשמוע. והייתה שם איזה בחורה קטנה שלימדה אותם שירים, אל תספרו לי סיפורים. קשיש, אבל את השירה הזאת אי אפשר לשכוח. וואלה, נראה לי תאפס פה גובה רציני, העסק הזה של הנפרד. אני אוהב בקשת את האווירה הביתית, את החבר'ה, את הטיולים, את העבודה שעובדים כולם ביחד. אני אוהב בקשת את כל הנופים היפים, את המאגר ואת כל הילדים החמודים הקטנים.
מנפרד היסטרי כזה, אני בכלל מתפלא איך נוצר פה אי פעם איזה זוג ראוי לשמו. אם כי אם לשפוט לפי מספר הילדים, נראה שמדי פעם קם פה למרות הכל איזשהו בית קטן בישראל. שמתי לב שכל פעם שאני נכנסת לשיעור, יש איזה בחור שם שיושב מקדימה, הוא מסתכל עליי. ככה שמתי לב שהוא רוצה להתחיל אותי. ואיך התחלנו? ככה היו מתחילים. למדנו חברותה. חצי שנה למדנו חברותה, לא דיברנו בכלל, רק ספר יהושע. כן. זה זכות גדולה, יהושע הוא היה השדכן שלנו. עבדנו בלשפץ את חושניה. ולמעשה אפשר להגיד שיהודית ואני בנינו את הבית שגרנו בו. איי, אני לא יכול לשכוח את הזוג הראשון. אני ממש ראיתי איך הבחור השקיע בלהתחיל איתה. הוא כל הזמן היה הולך לשפוך בשבילה בחוץ את הפיילה שהייתה כזה מין קיור כזה בכאילו. מעניין איך זה הולך היום, החיזור הקדוש. שמעתי שהיה אפילו זוג שהמציא בשביל זה מחנה. דווקא בעיניי זה מאוד מפתיע שקשתי מתחתנים קשתיות. אחרי הכל, החינוך אותו חינוך, הבתים הם אותם בתים, הם אוהבים אותם דברים, והם פשוט מתאימים בסוף כנראה, אין מה לעשות. זה מה שמדהים, שהרבה פעמים אני שואלת את עצמי, איך זה שיש כל כך הרבה זוגות שנשואים בתוך המשק? כי יש את הנפרד, ובסך הכל כאילו אף אחד לא רואה אחד את השני, אבל אני חושבת שהקשתים שלנו זה עם מיוחד, ואתה לא תמצא כזה דבר בחוץ, ולמרות כל הנפרד, זה בעצם מה שיוצא, שהקשתים בעצם מתחברים אחד עם השני. בכל זאת יצאו איזה כמה ילדים, אפילו נורמליים לגמרי. כמו שאומרים, נפש בריאה בגוף בריא. בטח הם אומרים שמע ישראל לפני כל סל. ההתעמלות שצעירי ישראל עוסקים בה בארץ ישראל, לחזק את גופם בשביל להיות בנים אמיצי כוח לאומה, היא משכללת את הכוח הרוחני של הצדיקים העליונים העוסקים בייחודים של... למה יש תיאוריה שצריך לצבור הרבה כוח לצבא. אז אנחנו צוברים הרבה כוח, צוברים, נחים, מכינים את עצמנו טוב מבחינה נפשית, ואז בגיבוש נותנים את הכל. ינה חבר'ה, יידישה פיראטן, תראה. אמרו לי, מחזור אחריהם בסיירת מטכ"ל, כולם קשתים, מה, לא? אוי ובוי, מה קרה פה? נו, זה הרי הקרב של המשב, שמעתי עליו. איזה בחור נחמד, בלי עין רעה. הלב, פה קצת יותר למטה ופה הבטן. מה הרגשת שראית את זה, כאילו שראית? צמרמורת. וגם הודיה גדולה על הנס הענק. זה מה שאנחנו מרגישים כל הזמן. תודה להשם. היינו שתי חוליות בכל צד של הסמטה, שסגרנו על הסמטה. ועל פי המודיעין שקיבלנו היה בבית רק חלונות, ותכלס בפועל היה גם דלת. והוא יצא דרך הדלת ונוצר מצב שהוא נקלע בתוך הסמטה. והיה אסור לראות בתוך הסמטה. בשביל למנוע דוץ. קיצר, אז נוצר מצב שהוא בתוך הסמטה עם הגב אליי, יורה לחבר'ה שהיו בצד שני, והם לא יכולים לראות, אני לא יכול לראות, אז נצמדתי אליו ויריתי עליו. אז הוא נפל בסיבוב כזה, כמו בסרטים. הוא היה באוטומט. אז הוא פגע בציבור. כל החבר'ה מקשת. אז ממש כאילו, ברור להם שהם חלק, איך שנפצעתי, כל החגים הם עברו איתי בבית חולים. כמובן שהם לא יצאו הביתה מהצבא. באו ישר אליי כל פעם, ראש שנה, יום כיפור, שמחת תורה.
וגם פה בעיקר כל שבת, כאילו ברור להם שאני הולך איתם לכל מקום, הם הולכים למאגר, אז לוקחים אותי, מרימים אותי, מעבירים אותי, או שנוסעים לאנשהו, לא יודע מה. אני רוצה להגיד תודה לכל אנשי קשת שעזרו לי עד עכשיו ודאגו לי. זהו, תודה רבה לכולם, שיהיה מזל טוב. הופה, מצטיין הנשיא? נו, אפילו לא פעם ראשונה שזה קשתי. אומרים שהרמטכ"ל הבא גם כן יהיה קשתי, זה סגור. הוא כל הזמן יעיין בדבר תורה בעלון של הסניף, וכל האלופים יקראו לו, יא אלון, יא אלון, ככה שישמר הרצף בינו ובין בוגי. הסיירת מטכ"ל האלה שיוצאים, זה בגלל שיש להם אמא בבית, שבונה בית שהם יכולים לצמוח בתוכו. אם היא נותנת בית שיש בספוג באמונה, בספוג בטהרה, ובתוכה צומח ילד כזה, אז לפעמים הוא יכול להיות בעשייה, בין היא תהיה עשייה צבאית, או עשייה משקית, או ודאי עשייה רוחנית. ובסופו של דבר, חכמות נשים בנתה ביתה. או להפך, ממש דבר שהוא מאוד מאוד גולת הכותרת פה ביישוב. מאוד מאוד אכפתיות, ואם זה נותנים את המרחב הפרטי לא נדחפים או הכל במידה. כן, הכיוון של שמחת תורה. שמחת תורה זה... אני חושב שהמילים עד כלות זה משהו שמבטא אותה. אנשים מוציאים את הנשמה באמת בשביל לשמוח, בשביל לשמח. בשביל באמת הביחד, את העומק של תורה, באמת שאנשים גולש יוצא מהם החוצה, זה מאוד יפה לראות את זה, שזה כובש קהילה. כשאני לא בקשת ואני חושב על קשת, ישר עולה לי בראש, כל החבר'ה, האווירה, סבבה. כל החבר'ה יושבים בפארק ברוך, סעודה שלישית, ככה לזכר ברוך. יושבים, שרים שירים, סעודה שלישית, ממש על רמה, היה ממש אווירה טובה. זה מה שעולה לי ישר שאני חושב על קשת, על החבר'ה. זהו. מתרחבת, מתפשטת. טבע. בית. אני הילד שבילי, שנולדתי על השביל. הילד על השביל. הילד החליטה שזהו, מה עד האמבולנס זה רחוק מדי. אז היא פשוט גלשה לה החוצה, אבל היא חיכתה כמה שניות עד שליאור, אבא שלה, יביא את האלונקה, שאני אספיק לעלות לחצי, ואז במחווה אלגנטית יצאה החוצה, מתחת לפנס, מתחת למטריה. הצחוק הכי גדול היה שאנשים חשבו שזה עבודה בעיניים, כי זה היה ליל פורים, והם אמרו, בטח עמוס בדש מותח אותנו. אני רואה שהם ממש עוד לא נרגעו מהעניין הזה, של לראות את יד השם בכל דבר. אצלם עצמאות ישראל יכולה לצמוח אפילו ממטאטא של קש. אנשים יפים, זה יותר מכל דבר אחר. כשאני חושב על קשר, אני חושב על אנשים יפים. ושאני חושב נורא על שמחה שהייתי נורא רוצה שיהיה כאן. זהו. שמחה כזו מעומק הלב. והרבה, אני תמיד רואה את הבית, את בית הכנסת, עם מין הילה כזאת גדולה של אור ירוק וקשת כזו כחולה נהדרת, וזה משהו שעושה נורא טוב על הלב. תאמינו לי, אני בשוק.
ממש מסוחרר מכל מה שנהיה פה. גודל הזה, יופי. לא האמנתי שיצא משהו רציני מהחבורה המרחפת הזאת שהתחלפו לי כל יומיים. אולי באמת לא כל מה שחדש בהכרח פחות טוב. אבל מה אגיד לכם, גדול עליי. נראה לי, אני לוקח את עצמי חזרה לצפון, לפינה הרגועה שלי מתחת לאדמה. יצאתי לרגע מהמחתרת להגיד מזל טוב, אבל אל תשכחו, בגודל טבעי, בחיים האישיים, אני פשוט בונקר. בסך הכל בונקר סורי נטוש מתחת לאדמה בעמק קונטרה. ודרך אגב, חבר'ה, כבר 30 שנה אני חייב לכם. תודה שהשארתם אותי בארץ עם החביות המתגלגלות וכל הבלגן הזה. תשמרו על עצמכם, חבר'ה, אתם על הכיפק. אז יאללה, מזל טוב לכם. דרך אגב, 30, מה זה 30? למד, לא? מה, לא יכול להיות שלא המצאתם על זה איזה בימטריה. מה זה למד? לא זזים מהגולן. לא מוותרים על גוש קטיף. לא קופים על השמרים בקשת. מה זה פה? הכל לא? אין לכם איזה משהו חיובי להציע? מה זה למד? ללמוד תורה. לשיר, לשחק, לרקוד. לטפס על עצים. לשחות בפחם. להגיד תודה גדולה. פשוט להגיד תודה גדולה. תודה על כל מה שבראת, תודה על מה שלי נתת, על אור עיניים, חבר או שניים, על מה שיש לי בעולם, על שיר קולח ולב סולח שבזכותם אני קיים. תודה על כל מה שבראת, תודה על מה שלי נתת, על צחוק של ילד ושמי התכלת, על אדמה ובית חם, הנה לשבת אישה אוהבת שבזכותם אני קיים. תודה על כל מה שבראת, תודה על מה שלי נתת, על יום של אושר, תמימות ויושר, על יום עצוב שנעלם, שורות 2000 וכפיים שבזכותם אני קיים. תודה על כל מה שבראת, תודה על מה שלי נתת, על צחוק של